של שנה, לברך ולהיפרד ולבדוק מה השתנה. מאז שנפגשנו כאן לראשונה ביחד, בעיניים התנוצצו קצת בושה שנעלמו ופרחו להם כאילו לא היו אף פעם. למרות שבינינו נשאר קצת ועם כל הכיף שבלסיים שנה, כולם עושים זאת רק פעם ראשונה. אז כדי לדעת איך מרגישים פה בכלל, אולי עדיף שפשוט את הילדים המדהימים האלה נשאל. למשל, נויה, את תהיי ראשונה. האמת שהיה כיף לשנה. ועידו, איך תהיה לך כאן? יותר בגב. קמאה, תגידי, איך היו הלימודים? לא קלים, לא קשים, נחמדים. ושיר, מה דעתך בעניין? לא היה קשה, היה פשוט מצוין. מצוין, כפיר? זה מה שאתה חושב? כן, היו מיליון דברים שאני מאוד אוהב. ועומר, גם לי, לנחמה היה ככה? לא, השנה נחמה בכלל לא נחה. אלונוש, תגיד, היה פה טוב? אני אהבתי לקרוא ולכתוב. אבל היה שמח, נכון אליה? אני צודקת? תמיד אני ישבתי בשקט. גם אתה, אריאל? על השקט שומר? אני? מה פתאום? אני כל הזמן מדבר. אז לא הבנתי מהוריי, איך היה בכלל? היה כאן נחמד בדרך כלל. אז היה כאן נחמד, ובכל זאת בגלל שהשנה הייתה שנה לא רגילה. שנה של התחלה, שפתחה את הדלת לעולם חדש ונפלא. עולם של לימודים ויצירה. אצלנו בכיתה באים להתארח כתפות עיניים וגם מאוד שמח. אנחנו כאן לומדים לקרוא ולכתוב, לומדים הרבה חשבון וכמובן לחשוב. הספר הוא ידיד של כל הילדים, לנו עוזר להכיר את המילים. אנחנו כאן לומדים לגלות חברות, ולא פחות חשוב לפתח עצמאות. והאותיות שקודם סתם היו מפוזרות, מתחילות להסתדר בכל מיני צורות. והמילים באות אלינו מכל עבר, נכון איתמר? אנחנו יודעים לקרוא דף אל המספר. ולא רק את המילים למדנו, גם חשבון, אפילו המון. לי, מה דעתך? כשידעתי לזכור עד אחת ניסיים עם הודעה במקום לבקיים. אוהד, גם לך? כשלמדתי לזכור עד 10 כולם אמרו שאני טוב. ושי, מה דעתך? סוף סוף הצלחתי לזכור עד 80, סיפרתם לכל השכנים. שי, איפה את? תאמרי מה יש לך לומר. אז למה היום כשאני רוצה שתקשיבו איך אני פותרת הגליון, כולם אומרים לי במקום לשמוע? אולי תפסיקי לבלבל את המוח! אלעזר, מה היה בהפסקות? בהפסקות פשוט יוצאים לבלות. רותם, לבלות? שיחקנו בבוגרים ובעמודות. יואב, מה דעתך על מה שרותם אמרה? מה פתאום? תפסנו כדור, רצנו למגרש ושיחקנו כדורגל של הולכים רמה. תלמה, ומה לך יש לומר? אז דיברנו על חשבון, כתיבה והפסקות. מלבד מה עשינו עוד? סיפרנו כבר כמה השנה הייתה טובה. רותם, ומה עכשיו? והנה עכשיו רגע לפני סוף השנה.
מה ילמה? מה קורה רלו? מה מציץ מעבר לפינה? ליאור, מה מציץ? החופש הגדול שבו אני הכל יכול. וואו, מיקה, גם את הכל יכול להיות בחופש הגדול? יצאנו לחופש הבוקר, גמרנו ללמוד את הכל, כל רגע אצלנו ביוקר, רק השמחה כאן בזום. יצאנו לחופש הבוקר, גמרנו ללמוד את הכל, כל רגע אצלנו ביוקר, רק השמחה כאן בזול, בזול. נועם? חופש, חופש, איזה כיף לקפוץ לבריכה. חופש, חופש, מחכים שתבוא במהרה. חופש, חופש, איזה כיף לקפוץ לבריכה. חופש, חופש, מחכים שתבוא במהרה. רע. יונתן ונועם, מה לכם יש לומר? את כל הפנות כבר הרגענו, סידרנו את כל הפנים, כל החובות מציירנו, עכשיו נטפס על עצים. את כל הפנות כבר הרגזנו, סידרנו את כל הפנים, את כל החובות כבר סיימנו, עכשיו נטפס על עצים, עצים. חופש, חופש, איזה כיף לקפוץ לבריכה. חופש, חופש, מחכים שתבוא במהרה. רע. ועכשיו תגידו לסיום מה יש לך לומר. גם אנחנו מקווים. גם אנחנו מקווים. יותר כפיים. ועכשיו אני רוצה לומר לכם כמה מילים, ממש בקצרה, אני לא אעניש אתכם, אחרי שאני מסיימת